ספר חדש יצא, ספר שירים, פרפר הגבס, ורדה שפינגרוס. זה לא הספר הראשון שלך, וגלגול החיים שלך בעצם, אפשר לומר, בא לידי ביטוי בספר הזה, שהוא הספר השלישי. את גם עורכת דין, וגם בעיקר כותבת שירה. נכון. מה, כן. אז איך התגלגלת לפרפר הגבס? תשמע, פרפר הגבס זה הספר השלישי שלי, זה נכון, וזאת על, זאת חוויה מאוד מכוננת בחיי. זאת תאונת דרכים שהייתה לי בגיל 27, וסיפור ההחלמה שלי, שהוא היה באמת תוך שלושה חודשים, יצאתי מהתאונה ש... אני חושבת שהשפיעה על כל החיים, אני כאילו נולדתי מחדש אחרי התאונה, כי הייתה תאונה באמת מאוד מאוד קשה, הייתי 10 ימים בקומה, הייתי באיכילוב, הייתי בשיקום בלוינשטיין, כאילו ראיתי את החיים מצד אחר שלהם, אבל 3 חודשים בלבד, כאילו היקום או אלוהים נתנו לי אפשרות... לחוות את החוויה הגדולה הזאת, והחזירו אותי לחיים עם תובנות, עם חוכמת חיים, עם אהבת החיים ועוד. ואת עורכת דין. ואני עורכת דין, כן. אני זה... עורכת דין בפנסיה. אני פנסיונרית מאושרת, עבדתי כל השנים במקצוע. לפני התאונה הייתי עורכת דין, קיבלתי הסמכה שנה נדמה לי לפני זה, וחזרתי לעבוד, חזרתי לעבוד במקצוע, וכשהייתי להמשיך לדבר, או שאתה רוצה לשאול משהו? אני מקשיב לך. כשהייתי בגיל הנעורים, בגיל 16-17, כתבתי יומנים, יש לי את היומנים, יש לי את המחברות עד היום, ושם כבר התחלתי לכתוב שירה. ושירים נחמדים דווקא בגיל הזה, ואז כשהגעתי לגיל 25 ונהייתי עורכת דין, החלטתי שהשירה זה לא רציני, ואני צריכה להתמקד במקצוע, וזה מה שעשיתי. ורק בגיל 50, בעקבות האהבה מאוד גדולה שהייתה לי, חזרתי לשירה, ולא עזבתי אותה, ולא עוזבת אותה עד היום. אני כל הזמן כותבת, וזה בעצם האלמנט שלי. וזה בעצם מוביל אותי אל השאלה שאת כבר כתבת, זה הספר השלישי. הראשון והשני לא עסקו ברגע המכונן, ועכשיו את נכנסת לפרפר של פרפר הגבס, ואת מתכתבת עם האירוע, מתכתבת עם האנשים שפגשת אותם. באותה נקודה. שאגב, עם כולם אני בקשר, והאנשים החשובים שבספר הם חברים שלי עד היום, ולוינשטיין, בית חולים לוינשטיין, שאני גם מנסה להגיע לפרופסור גרוסווסר, שהוא גם דמות חשובה בספר, אבל הוא גם, הוא עדיין שם בלוינשטיין, הבאתי לו את הספר, אני מנסה לפגוש אותו, אבל בסדר, גם זה יקרה. בכל אופן, האנשים קיימים. זה לא, זה אמנם קרה לפני די הרבה זמן, לא נעים לי אפילו להגיד כמה שנים, אבל הכל חי וקיים ונושם. ולמה לקח לך כל כך הרבה זמן לכתוב את זה? תשמע, אני, כמו שאמרתי, הסיפור הזה של התאונה, 3 חודשים האלה, זה היה מאוד מאוד עוצמתי, וההחלמה שלי והשחרור שלי מלוינשטיין היה שלב בחיים שמי בכלל לא רציתי בכלל להתעסק בכל מה שהיה.
אני חגגתי את מה שיש, חגגתי את החיים ושמחתי על השחרור מבית החולים, ולא רציתי להתחיל להתעסק במה שהיה. וגם כאמור, לא כתבתי אז. ודווקא באחד היומנים שלי, כשאני מספרת, זה היה אחרי שהשתחררתי, והיה אולי באיזשהו רגע של מצוקה, של חרדה, הרגל, מה יהיה וזה, ויש לי תחושה משונה בפלא גוף שמאלי, היה אז. ואז אמרתי, כתבתי שם, שחבל שאני לא כותבת כבר שירים, כי יכולתי לכתוב על זה. אבל לא כתבתי, ורק בגיל 50 חזרתי לזה. ואז הספר הראשון היה על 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 אותה אהבה שהייתה, על אהבה, על פרידה, על כאב. וגם אני חייבת להגיד שבספר הראשון שנקרא ימינך, והוא יצא ב-2011 בהוצאת פרדס, בספר הראשון יש שיר אחד שקוראים לו מלכה בכיסא גלגלים, והוא על התאונה. זאת אומרת, כבר היו ניצנים בספר הראשון. אחרי הספר הראשון יצא הספר השני שקוראים לו ורדה ורדה, וזה ספר על אמא שלי, על השנה האחרונה בחייה בבית אבות סיעודי, שהתחלתי לכתוב אותו כבר כשהיא הייתה שם. היא הייתה רק שנה, אבל הייתי המומה מכל מה שאני רואה שם בבית אבות הסיעודי, והתחלתי לכתוב אותו, והמשכתי. וככה הגעתי לספר השלישי, לפרפר הגבס, אבל אני גם חייבת להגיד, אם אתה כבר שואל, שאחרי הספר השני כתבתי, יש לי בעצם ספר מוכן, שזה יהיה הספר הרביעי שלי, שישבתי עם העורך, עם המשורר מרדכי גלדמן, זיכרונו לברכה, ועבדנו על הספר, על השירים הבאים, ופתאום אחרי תקופה מסוימת שערכתי, אולי יש לי 60 שירים מוכנים משם, ואז פתאום נולד לי הרעיון של לכתוב על ורדה ורדה, וזהו, והפסקתי את זה, והתחלתי לכתוב את פרפר הגבס, את הספר הנוכחי. ואני מחזיק אותו ביד, ואת מתחילה דווקא בנושא ברכת הגומל. כן, כי אני כל השנים, אני לא אישה דתייה, אני חילונית מוחלטת, אבל עם איזשהו קשר בכל זאת לבית אבא, לאבא שלי שהיה הולך פעם, פעמיים בשנה לבית הכנסת, והיה חוזר והיה שמח בחלקו, וגם רוקד קצת אחרי בית הכנסת. ויש לי זיכרונות, ויש לי מבית ספר, את השירים, יש איזשהו קשר למסורת. ותשמע, וזאת הייתה תאונה מאוד רצינית. ואחר כך, מדי פעם, פעם בשנה שהייתי, הייתי הולכת לבית הכנסת, הייתי אומרת בלב את ברכת הגומל, ברכת, לא ידעתי איך אומרים את זה בדיוק, ולא ידעתי מה עושים, וקראתי באיזשהו מקום שצריך להביא מניין, בקיצור, זה נראה לי נורא מסובך. וכאן בספר, זה הייתה לי הזדמנות להגיד תודה, להגיד את ברכת הגומל, ומיד בעמוד הראשון. אני רק אקרא ברשותך, לא ברכתי הגומל ולא הודיתי לפניו, אך כעת עודה בכל לבבי ובכל מאודי. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, הגומל לחייבים, לחייבים טובות, שגמלני כל טוב, אמן. זה הבית הראשון, ובאמת אני מודה לאלוהים. ואני רוצה לספר גם על חוויה רוחנית גדולה שהייתה לי, אני מחפשת חוויה רוחנית, שהייתה לי ביום כיפור ממש עובר לכתיבת הספר, לכתיבת פרפר הגבס. והלכתי לתפילת נעילה, שאני לא כל כך יודעת מה זה האמת. אני...
אבל באותה שנה היה לי צורך ללכת, והלכתי לתפילת נעילה בבית דניאל, שזה בית כנסת רפורמי, וישבתי מול ארון הקודש הפתוח, והייתה לי הערה, וכתבתי על זה, שלפתע ממרחק של כך וכך שנים, בעת תפילת נעילה ביום כיפורים זה, מול ארון הקודש הפתוח הייתה לי הערה, והבנתי שלא הודיתי עד ערב זה על גודל החסד, ושלחתי הודיה עמוקה אל שערי שמיים, שפתחת לי שער בעת נעילת שער, כאשר פנה יום, כאשר השמש באה ופנתה, הו האלוהים, החזרת אותי לארצות החיים משאול תחתיות, ועשית עמי צדקה וחסד, ואהבת והושעת, והחזרת בי נשמתי, ועמדתי מול השער הננעל ופתחת, אדוני, אדוני, אל רחום וחנון. זאת אומרת, זאת הייתה חוויה באמת מאוד עוצמתית, ואני גם רוצה להגיד שעם כל זה שאני לא מאמינה גדולה, אבל אני מאמינה במשהו, ביקום או באלוהים, אבל יש לי תחושה כל החיים שאלוהים שומר עליי, אלוהים הוא היקום, שאלוהים אוהב אותי, אלוהים שומר עליי, והתאונה הזאת הוכחה אחת, יש לי עוד כמה הוכחות בחיים. אבל שוב, חילונית שמאמינה. וכשאנחנו מדברים על אלוהים, יש לך גם את האלוהים בחלוק לבן, ואת גם מזכירה אותו, את אותו פרופסור, שבעצם את גם מתכתבת איתו. יש שניים בחלוקים לבנים. אחד זה דוקטור חיים מאיכילוב, שהוא היה הרופא במיון שקיבל אותנו בליל התאונה, והוא לא נפרד ממני כל התקופה, זאת אומרת, כל הזמן היה בא, ואני לא זוכרת כלום. זה עניין אחר, זאת מתיקות השכחה שאולי נדבר עליה תכף, אבל מאיכילוב אני לא זוכרת כלום. אבל חיים, שהוא היה בחור צעיר ויפה ורופא ומתמחה, וחיים פשוט שמר עליי, הוא היה my guardian angel, אני לא הכרתי אותו קודם, אבל הוא בא למחלקה כשהייתי לנוירוכירורגית, והוא ליווה אותי כל הזמן, ובאופן מאוד משונה ומפתיע, כי אני לא זוכרת שום דבר מאיכילוב, אבל כשהייתי בלוינשטיין, בחדר פתאום ראיתי בחור נכנס לחדר, ואני מסתכלת עליו, ואני אומרת, היי, הנה דוקטור חיים מאיכילוב. וזה היה באמת, זה מאוד, מאוד משונה, כי הוא היחיד שאני זוכרת משם, וחיים, ואני חושבת שזה גם היה הטרנינג פוינט שלי בלוינשטיין, כי כשחיים היה שם, אז הוא ישב על כיסא הגלגלים שלי, ופתאום התבלבלתי וחשבתי שהוא גם כן יש לו זעזוע מוח וזה, ונורא חמלתי עליו וכולי, ופתאום התעוררתי ופתאום הבנתי שאני הולכת למקומות אחרים, ונדהמתי מעצמי, ואני חושבת שזה היה הרגע שממנו רק התחלתי להשתפר ולחזור לעצמי, וזה ממש היה רגע מואר, רגע טיטני בזמן אני קוראת לו עם חיים. אז זה חיים, וחיים הוא חבר שלי עד היום. והיה אחר, והיה גם את פרופסור גרוסווסר, פרופסור גרוסווסר מלוינשטיין, כשהגעתי למחלקה, הייתי במחלקה של בבואי המוח, הוא עליתי מהמיון בלוינשטיין לקומה 5, שזאת קומה שאז היו שם גם כל מיני חיילים שנפגעו וכולי, וגרוסווסר היה מנהל המחלקה, אחרי יומיים ששכבתי שם בלוינשטיין, וכאמור כבר התחלתי לחזור לעצמי, כי מאז הטראומה עם חיים שלו, שאיבדתי את עצמי,
הלכתי אחרי יומיים, לא הבנתי איפה אני נמצאת, והתגלגלתי עם הכיסא גלגלים לאחיות שם, ושאלתי אותם, איזה מין בית חולים זה שלא בא רופא בכלל? ובאמת למחרת הגיע פרופסור גרוסווסר, שהיה מנהל המחלקה, ושאלתי אותו, איפה אני? תסביר לי איפה אני וזה. והוא אמר לי שאנשים שוכבים שם כמה חודשים, אז אמרתי לו, דוקטור, אני לא אהיה פה כמה חודשים. אז הוא אמר, לאט לך. ויצא מהחדר, ואני מאוד מעריכה את הטיפול של גרוסווסר, כי כשאני מביטה לאחור ואני קוראת את סיכומי המחלה, ואני מסתכלת על, והזיכרונות שלי מלוינשטיין, כי שם אני חוזרת לעצמי, אני זוכרת הכל בלוינשטיין, בניגוד לאיכילוב שאני לא זוכרת כלום, אז כשאני מסתכלת על התהליך, אני חושבת שהרפואה, זאת אומרת, גם מנהל המחלקה מאוד עזרו לי והלכו איתי בראש. זאת אומרת, שאם באתי ביום אחד לפרופסור, למנהל המחלקה, ואמרתי לו, שלמה אתם נותנים לי את הכדור הזה, את הלומינל, לומינל שנתנו לי גם בבוקר וגם בלילה, ובלילה זה היה נפלא, כי מיד נרדמתי, ובבוקר נתנו לי, וזה היה נורא, כי הייתי על כיסא הגלגלים, ומיואשת, ונרדמת, ולא זה, ואז באתי אליו, אמרתי לו, בבקשה, מספיק אחד בלילה, והוא הלך איתי, ובאמת הפסיקו, למחרת הפסיקו, וזה מאוד עזר לי, ואני מאוד מודה, או שבאתי אליו אחרי איזה זמן, וביקשתי ממנו לצאת הביתה, בסוף שבוע, פעם ראשונה, והוא נתן לי, הוא אישר לי לצאת הביתה, והייתי בסוף שבוע בבית, וקיבלתי המון כוח, והמון אהבה מכל החברים, מכל האנשים, והגעתי חזרה למחלקה עם נשמה מגוהצת. אז גרוסווסר, באמת, אני מאוד מודה. את מסכמת איתו את הספר. אני מסכמת איתו את הספר. היום אני מודה, אבל מצד שני אני גם, יש בליבי כאילו, אני אקרא את מה שכתוב, ואני אומרת שזה בדמיוני, ושם השער הזה, האפילוג הזה, זה העמוד האחרון בספר, זה להיות בדמיוני, אני באה לחדרך בקומה 5, לבדיקת מעקב, דוקטור פרופסור גרוסווסר, מים גדולים, מים חיים, לבושה סמלה לבנה שקופה, אולי ג'לביה, שזופה ספוגת שמש ואוהבת חיים, בדקת רפלקסים בפלג גופי השמאלי המוחלש על המיטה הלבנה, חשפת תחתוני משי ביקיני מרושתים לבן, וליטפת את אצבעות רגליי היפות. על המיטה הלבנה, קומה 5 בלוינשטיין, רציתי ולו פעם אחת להיות אישה, שתחשוק בי, שתשחרר לפתחי, להעניש אותך רציתי, כי לא האמנת בי, בגופי, בנשיות שלי. רציתי לנצח את האישה בכיסא הגלגלים, שלא עוררה בך מעולם רעד חטא או געגוע, וניצחתי. מה ניצחת? ניצחתי את האישה בכיסא הגלגלים, את החולה, את הנחה לרגע שהייתי, את הקרחת שעשו לי, את הראייה הכפולה, את חוסר האונים. ניצחתי את האישה המסכנה במרכאות, שהייתה פגועה 3 חודשים בלבד אמנם. אבל ניצחתי אותה. ואתה יודע, ואני הסתכלתי היום על הספר, וראיתי שאת המילה ניצחון, אני משתמשת בה בעוד מקום. אני מנצחת גם
כנראה שזה הכל קשור ללוינשטיין. אני מנצחת גם את דוקטור חיימוביץ', שהייתה רופאה חדשה שהגיעה למחלקה, לקומה 5, ויום אחד, שוב, אני בדרך הזאת על כיסא הגלגלים. אז יש לך ניצחון נוסף גם עם רופאה נוספת. רופאה נוספת ש, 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 שאמרה לי, כשבאתי ואמרתי לה, אמרתי לה שמשעמם לי, אז היא אמרה לי, כאן זה לא תיאטרון, ותרדי למטה לריפוי בעיסוק, וירדתי למטה, והייתי ילדה טובה, אבל כעסתי ונעלבתי, והיא זאת שחתמה על תעודת השחרור, והיא כתבה שם ש, שאני יכולה לחזור לכל התפקודים ולכל מה שעשיתי קודם, ולחזור וחזרתי להיות עורכת דין, והרגשתי שניצחתי אותה. בזה שהיא לא נתנה לי, היא אמרה לי פה זה לא תיאטרון. אז נכון, זה לא תיאטרון, אבל זאת הייתה שירת הניצחון שלי. ובדמיונך רצית אהבה מהרופא שיכיר בך כאישה, ואת זכית בזה לא ממנו, אלא מאחר. זכיתי מאחר, מהחיים, מאחרים, לא כל כך מבינה את השאלה. רצית את הרופא שהתרגש ממך כאישה ולא כחולה. כן, נכון. כן, וזה אני, זה טבעי אולי, לא? כאילו הייתי צעירה, הייתי יפה, השתחררתי מלוינשטיין, ובאמת כל העולם היה פתוח בפניי, וכשבאתי אליו אחרי 6 חודשים לבדיקת מעקב, הכל בדמיון, כן, אבל האמת היי שבאמת באתי אליו אחרי 6 חודשים ושאלתי אותו, איך אתה מסביר את זה? פגיעה כזאת חמורה, חבלה חמורה כזאת במוח, ויצאתי כמו שיצאתי, פרח. יש אומרים קוץ, אבל אני חושבת ש... והוא אמר לי, והוא אמר שכפסע היה ביני לבין פגיעה חמורה הרבה יותר, ולהיות משוגעת לכל החיים. ואז גם שאלתי אותו, סיפרתי לו על התסכול שלי, על זה שאני רציתי שהוא יתייחס אליי כאישה, והיה לי קשה בזמן האשפוז. הוא אמר לי שאין לו ברירה, זאת ההישרדות שלו כרופא, כי הוא רואה כל כך הרבה אנשים ונשים חולות ופגועות, ויש לו, הוא עושה הפרדה מוחלטת, דיכוטומיה. המשוררת, עורכת הדין, אני כבר לא יודע איך להגדיר אותך, אבל אפשר כבר לקרוא לך משוררת, ורדה שפין, גרוס, פרפרה גבס, שיהיה לך הרמון בריאות ובהצלחה. אני רק רוצה להגיד, מיקי, רק רוצה להגיד שהספר יצא בהוצאת עמדה, העורך היה מרדכי גלדמן, זל, ואני רוצה להגיד עוד מילה על מוטי גלדמן, שכשהתחלנו לעבוד על פרפר הגבס, מוטי חלה, וזה היה מאוד נכון לו לעבוד על הספר הזה, כי חשבנו שהוא ייתן לו כוח, הספר, ויהיה לו פרפר משלו שיעוף, אבל לא היה, ומוטי נפטר. ואת העטיפה היפה עשתה תמי בצללי, ואנחנו רואים פה את הפרפר שעולה מתוך השברים והסדקים של החיים אז. ואפשר להשיג את הספר ברשתות, בסטימצקי, בצומת, ואני שמחה לדבר על פרפר הגבס. ורק להגיד שזה שלא כתבתי הרבה שנים, זה לא אומר שלא דיברתי על זה כל הזמן. תודה רבה לך. תודה לך.